בוקר טוב כולם, שמי ארנון בן טור, אני פרופסור להנדסה אזרחית בטכניון ואני אציג כאן מחקר שנעשה במסגרת המכון הלאומי לחקר הבנייה בנושא של תרומת אפר פחם מרחף לבטון וליעולה. מבחינת הרקע, תוספים מינרליים ואפר פחם הוא אחד מהם, מהווים היום את אחד האמצעים החשובים ביותר לייצר תערובות בטון עם תכולה מוקטנת של קלינקר, שיש לזה כמובן משמעויות סביבתיות חיוביות. השילוב של אפר פחם עם קלינקר מאפשר כאמור להקטין את תכולת הקלינקר, תכולת הצמנט בבטון. אנחנו יכולים להוסיף את אפר הפחם או את התוספים המינרליים למערכת, לבטון בשתי צורות, או לשלבם ישירות בצמנט, מה שנקרא צמנטים מעורבים, שהם מכילים 20-30% תוספים מינרליים, ואפר פחם כאמור אחד מהם, או כפי שרואים מצד ימין בשקופית, תוספת של התוסף הפוצולני, המינרלי, ישירות לארבל הבטון. המשמעות התעשייתית היא די ברורה. ניתן לשלב את התוספים האלה בתעשיית הצמנט, בייצור צמנטים מעורבים, או לשלב אותם בתעשייה של הבטון המובא לתוספת ישירה שלהם בבטון, וכולם ביחד מוכנסים ומייצרים את הבטון שאנחנו מכירים. האינטראקציות בין התוספים המינרליים ובין הצמנט הן מורכבות, יש שם תהליכים פיזיקליים, יש שם תהליכים כימיים. אחד הגורמים שהופך את כל המערכת למורכבת הוא לא רק האלמנט של הבנת האינטראקציות האלה, אלא גם התלות שלהן בהרכבים משתנים של הצמנט ושל התוספים הפוצולניים, התוספים המינרליים, ועל הרקע הזה, על השינויים האלה, על רקע של השינויים האלה, יש מגמה לנסות לפתח כלים שיכולים לתת לנו גמישות, לתת לנו אופטימיזציה עבור הרכבים שמשתנים. ההיבט הזה של השתנות המרכיבים הוא חמור במיוחד בארץ. התוסף המינרלי העיקרי הוא אפר פחם. בגלל המצב הגיאופוליטי של ישראל, אנחנו רוכשים פחם ממספר מקורות, ולכן הרכב אפר הפחם משתנה על ציר הזמן במהלך השנה, בתלות במקור של הפחם, והשינויים הם די רציניים. סיבוך נוסף, אם נרצה, מעבר לשינוי בהרכב אפר הפחם, הוא השינוי בהרכב הצמנט. מתחזקת המגמה לשימוש בצמנטים מעורבים. יצרניות הצמנט מנסות להקטין את תכולת הקלינקר בצמנט על ידי שילוב של 20-30% תוספים מינרליים, ואפר פחם תופס במסגרת הזאת מקום חשוב. ולכן כשמסתכלים על כל המכלול הזה, שינויים בהרכב אפר הפחם, שינויים בהרכב הצמנט, המורכבות של השימוש באפר פחם בארץ היא גבוהה, הרבה יותר גבוהה מאשר מוכר לנו ממדינות אחרות. ולפיכך ומתוך כך נגזר האתגר הטכנולוגי שאיתו אנחנו צריכים להתמודד, ושעבורו יצאנו במחקר הנוכחי. אפיון האקטיביות של התוספים המינרליים בהתאם לסוג הצמנט והתוסף, אותן אינטראקציות מורכבות, יחסי גומלין בכל מה שקשור לשפעול התוסף, כאשר מוסיפים אותו לצמנט על ידי יצרן הצמנט, או בבטון על ידי יצרן הבטון, והסוגיה היא האם אחד לא בא על חשבון השני. אם אני מפעיל אותו בצמנט, האם אני בכך לא פוגע
והיכולת לשפעל אותו בבטון, כאשר יצרן הבטון מוסיף את התוסף ישירות לבטון. ואלמנט שלישי שיש לתת עליו את הדעת, האם הבדיקות התקניות, ואלה בדיקות שנעשות במלט, האם הן מהוות אומדן יעיל ליעילות של התוסף כאשר אנחנו מוסיפים אותו לבטון. כפי שציינתי, יש לנו אפקטים פיזיקליים, מה שאנחנו קוראים אפקט מלען, יש לנו אפקט פוצולני שהוא אפקט כימי. העוצמה של האפקטים האלה יכולה להיות שונה במלטים ובבטונים. ולפיכך, או מתוך כך, נגזרו הסוגיות המחקריות במחקר הנוכחי שנעשה עבור מנהלת אפר הפחם. הסוגיה הראשונה והעיקרית, האם הנוכחות של התוסף המינרלי, קרי אפר פחם בצמנט מעורב, פוגעת ביעילות שלו כאשר אנחנו מוסיפים כמות נוספת ישירות לבטון בתעשיית הבטון המובא. ההיבט השני מתייחס יותר לאפיון בבדיקות התקניות, האם ההתנהגות במלט שמשמשת לבדיקה תקנית, נותנת לנו אינדיקציה, נותנת לנו סימולציה טובה לגבי ההתנהגות בבטון, כי בסופו של דבר המוצר שלנו הוא בטון. אם אנחנו מסתכלים על מכלול הסוגיות האלה, אנחנו רואים שאלה סוגיות שחוצות את כל התעשייה, מעניינות את כל התעשייה, את יצרני התוספים, במקרה הנוכחי מנהלת אפר הפחם, את יצרני הצמנט, במקרה הנוכחי בארץ בעיקר נשר, ואת יצרני הבטון בארץ בעיקר חברות הבטון המובא. כל אחד מהיצרנים האלה מנסה לעשות אופטימיזציה של המערכת בקטע שלו, אבל אם אין תיאום בכל שרשרת הייצור הזאת, אנחנו יכולים למצוא את עצמנו במצב שכל אחד עושה את האופטימיזציה בחצר שלו, אבל סך הכל קיבלנו מערכת שהיא פחות יעילה ממה שניתן היה להשיג. ולפיכך גובשה כאן גישה של פרויקט על, מה שאנחנו קוראים, שבו משולבים כל בעלי העניין, כל היצרנים בעלי העניין, במחקר גג שקראנו לו תשתית טכנולוגית להקטנת תכולת הקלינקר בבטון, והיעד העיקרי שלו היה לחקור את השילוב של אפר פחם עם צמנטים מסוגים שונים, בעיקר מסוג 2, שזה צמנט שמכיל קרוב ל-20% תוספים מינרליים, בתוכם אפר פחם. ולפיכך המטרות המחקריות היו התנהגות אפר הפחם בצמנטים מסוג 1, שזה הצמנט הסטנדרטי הרגיל, וצמנט מסוג 2, שהוא צמנט מעורב, עם עד 20% תוספים מינרליים. פעילות האפר בבטון בהשוואה למלט, בכל ההקשר ליעילות של הבדיקות התקניות. כדי להבין יותר טוב את האינטראקציות, ניסינו לאפיין את אפקטי המלען, שהם בעלי אופי פיזיקלי וקשורים בפילוג גודל הגרגירים, והאפקט הפוצולני שהוא אפקט כימי של אינטראקציה של המנען, אפר פחם, עם מימת הסידן שבמערכת. ואת כל המערכות האלה אנחנו ניסינו לאפיין מנקודות מבט שהן בעלות עניין הנדסי, קרי החוזק והקיים בכל הקשור להתנהגות לאורך זמן. מבחינת תוכנית המחקר, בחרנו 3 מדגמי אפר מייצגים שנותנים סימולציה טובה למרבית מדגמי אפר הפחם שמשתמשים בהם בארץ. מדגם אחד היה עם אקטיביות גבוהה, שני עם אקטיביות בינונית ושלישי עם אקטיביות נמוכה, כפי שנמדדו בבדיקות התקניות במלט. כל התערובות היו תערובות שמייצגות את התערובות העיקריות שמייצרת תעשיית הבטון המובא, מכילות 160 קילו מים למטר קוב בטון, עם 270 קילו
צמנט. התוספת של אפר הפחם לבטון התבצעה על ידי הקטנת תכולת הצמנט ב-40 קילוגרם, דהיינו במקום 270, 230 קילוגרם, כאשר את אותם 40 קילוגרם אנחנו מחליפים ב-100 קילו אפר פחם או מלען אינרטי, זאת אומרת אותם 100 קילו באים על חשבון 40 קילו של צמנט ועוד כמות של חול דק בעלת נפח דומה. תערובות הבקרה היו כאמור תערובות של 270 קילו צמנט ו-230 קילו צמנט, ונערכה השוואה בעצם בין תערובת הבקרה של 270 קילו צמנט עם תערובות שהכילו 230 קילו צמנט, אשר להם הוספה 100 קילו תוספת של אפר פחם או מלען אינרטי. מבחינת התכונות של אפר הפחם או סוגי אפר הפחם שהוספנו למערכת, יש לנו בגרף הנוכחי תוצאות של מקדמי אקטיביות פוצולנית בבדיקה התקנית במלט בגילים שונים, ואנחנו רואים את שלושת המדגמים שיש להם אקטיביות שונה. ללומה עם האקטיביות הגדולה ביותר, קלנטוריטס עם האקטיביות הנמוכה ביותר, וביבי פריים שהוא באמצע. ההבדלים במקדמי הפוצולניות אינם גדולים, אבל בבדיקות התקניות הם נחשבים למשמעותיים. היבט נוסף של המרכיבים שהשתמשנו בהם הוא פילוג גודל החלקיקים. וכאן אנחנו רואים את פילוג גודל החלקיקים של גרגירי האפר ומלען הגיר. מלען הגיר מצוין לפי שם היצרן אבגיל 128. ואנחנו רואים מעקומי הפילוג שהפיק שלהם הוא דומה לכל ארבעתם, אבל הפילוג הוא שונה כשחלק מהם יש להם הרבה יותר חלקיקים בטווח הנמוך יותר של 10 מיקרון ומטה. לגבי הצמנטים, פילוג גודל הצמנטים, גם כאן אנחנו רואים את סם 1 הירוק וסם 2 הכחול. הפיק דומה בשניהם, אבל יש הבדל משמעותי בפילוג גודל החלקיקים, כאשר אנחנו רואים שבצמנט סם 2, שזה אותו צמנט עם 20% תוספים מינרליים, יש לנו כמות גדולה יותר של חלקיקים בטווח הנמוך, בטווח שקטן מ10 מיקרון. השילובים האלה של חלקיקים בעלי גדלים שונים צריכים לתת לנו הבדלים בהתנהגות מבחינת אפקט המלען. אם אנחנו כעת משווים את התוצאות שמתקבלות בבדיקות התקניות במלטים, האקטיביות הפוצולנית במלטים, שעשויים מסם 1 וסם 2. אנחנו רואים על גבי הגרף הזה, אם אנחנו מסתכלים על הקו המקווקו של 45 מעלות, שהתוצאות בצמנט סם 2 במרבית המקרים הן יותר גבוהות מהתוצאות שמתקבלות בסם 1. במידה מסוימת מפתיע, כי היינו מצפים שהאקטיביות בסם 1 תהיה יותר גבוהה. זו כבר אינדיקציה ראשונה שהשימוש בצמנט סם 2, שמכיל בתוכו תוספים מינרליים, לא בהכרח פוגעת באקטיביות של התוספים שאנחנו מוסיפים לתערובת מעבר למה שקיים בצמנט. לגבי האקטיביות של הבטון עצמו, ואנחנו הגדרנו את האקטיביות בצורות שונות. הצורה הראשונה היא בעצם החוזק היחסי של הבטון עם 230 קילו צמנט פלוס 100 קילו תוסף, יחסית לבטון עם תכולת צמנט של 270. היחס ביניהם, החוזק היחסי באחוזים, נותן לנו אינדיקציה לאקטיביות,
דהיינו באיזה מידה הבטון עם 230 קילו צמנט פלוס תוספים, מתקרב לחוזק של הבטון עם 270 קילו. וכאן יש לנו תוצאות על פני ציר הזמן, עם התוספים השונים, הם ערכים יחסיים לחוזק של בטון עם 270 קילו צמנט. הקו התחתון הוא בעצם החוזק היחסי של בטון הבקרה עם 230 קילו צמנט. הקו מעליו עם הנקודות העגולות מייצג את החוזקים היחסיים של הבטון עם המלען האינרטי, עם אבן גיר. העובדה שהחוזק של הבטון עם מלען אבן גיר גבוהה יותר מהבטון של 230, מדגישה או מראה שהמלען הזה, למרות שהוא אינרטי מבחינה כימית, תורם לחוזק, וזה בעצם ביטוי כמותי לאפקט המלען. שלושת הקווים העליונים מייצגים את מדגמי אפר מהפחם. הם יותר גבוהים, מקדמי נצילות, מקדמי יעילות יותר גבוהים מאשר הקו של המלען האינרטי, וזה הודות לאפקט הכימי, לאפקט הפוצולני שהם נותנים, וניתן לראות הבדלים כאשר הקלנטוריטס הירוק נותן אפקט שהוא יותר נמוך משני מדגמי האפר האחרים. כלומר, בצורה כזאת אנחנו יכולים לעשות הבחנה ולכמת את אפקט המלען ואת האפקט הפוצולני. אם אנחנו מנסים לבחון לגבי הבטונים האלה ומקדמי היעילות האלה, מה ההבדלים בין בטון שנעשה מסם אחד וסם 2, כאשר הם מכילים את תוספת אפר הפחם. אז לגבי ללומה, הקו המקווקו הוא של בטון מצמנט סם 2, הקו המלא בטון מצמנט סם 1, אנחנו רואים שאין הבדלים משמעותיים. דהיינו, בטון מצמנט סם 2 עם אפר פחם לא יותר נחות מבטון עם צמנט 1. במקרה השני של ביבי פריים, אנחנו רואים אפילו שהקו המקווקו של צמנט מסוג 2 עם 20% תוספים מינרליים יותר גבוה מצמנט 1. זאת אומרת, האקטיביות בבטון עם צמנט מסוג 2 יותר גבוהה מאשר צמנט מסוג 1. במקרה של האפר השלישי, הקלנטוריטס, אנחנו רואים שוב דמיון בין שני הקווים. כלומר, שלושת השקופיות האלה מראות לנו שגם בבטון, השימוש בצמנט מסוג 2 עם 20% תוספים מינרליים, לא נותנת לנו חוזק או אקטיביות שהיא יותר נמוכה ממה שאנחנו מקבלים מבטון מצמנט סם 1, אינדיקציה דומה לזו שקיבלנו במדגמי המלט התקניים. אנחנו יכולים להגדיר את מקדם היעילות בצורה נוספת, וזוהי הצורה שמקובלת בתקן, שהיא מבוססת על הגדרה של מנת מים אפקטיבית. כאשר מנת מים אפקטיבית, אנחנו לוקחים במכנה את תכולת הצמנט, פלוס תכולת האפר, FA בביטוי הימני, מוכפלת באיזה פקטור K באדום כאן, שנע בין 0 ל-1, שנותן את הביטוי ליעילות של האפר יחסית לצמנט, כאשר K שווה 1, פירושו של דבר שהתרומה של האפר שוות ערך לזו של הצמנט. בדרך כלל היא יותר נמוכה. אם אנחנו עושים השוואה בין מקדמי היעילות השונים, המקדם K שתיארתי זה עתה בציר האנכי, יחסית לחוזק היחסי בציר האופקי, אנחנו רואים קשר חד ערכי ביניהם, הם די ברור, די מובן מאליו, כי החישוב שלהם מבוסס על אותם נתונים. מה שיותר מעניין אותנו, מה הקשר בין מקדמי היעילות שקבענו בבטון, לעומת מקדמי היעילות בבדיקה התקנית במלט,
ואנחנו נראה את זה בשתי השקופיות הבאות. בשקופית הזאת הציר האנכי הוא מקדם היעילות במונחים של חוזק יחסי בבטון, הציר האופקי המקדם בבדיקה התקנית לפי EN 450. אז למרות שניתן להרכיב פה איזה שהם קווי רגרסיה, אנחנו רואים שהמשמעות שלהם היא מאוד מוגבלת, ואין פה בעצם קשר ברור בין מקדם היעילות בבטון ומקדם היעילות בבדיקה התקנית במלט. דבר דומה אנחנו רואים כאשר אנחנו משווים את מקדם היעילות K שנקבע על פי העיקרון של מנת מים אפקטיבית, הציר האנכי, יחסית לציר האופקי, מקדם היעילות התקני במלט, גם כאן הפיזור אדיר. זאת אומרת, מסקנה מאוד ברורה, אין קשר חד ערכי בין מקדם היעילות בבטון ומקדם היעילות בבדיקה התקנית במלט. מה לגבי אפיון התכונות? חוזק וקיים, ונתחיל עם חוזק. כפי שציינתי קודם לכן, אנחנו מדברים על מערכות שיש להן אינטראקציות מורכבות, אפקטים פיזיקליים, אפקט מלען ואפקטים כימיים. האפקטים האלה או התרומה שלהם משתנה על ציר הזמן. אפקט מלען יבוא לידי ביטוי בגיל מוקדם, האפקטים הפוצולניים שהם תוצאה של ריאקציה כימית שהיא בדרך כלל איטית באופייה, יבוא לידי ביטוי בשלבים יותר מאוחרים. ולכן כאשר אנחנו מגדירים מקדמי יעילות, צריך להביא בחשבון שהם משתנים על ציר הזמן. אז מה ניתן לעשות כדי לרדת לשורשה של הנקודה הזאת או לאפיין אותה? ומה שעשינו, לקחנו את עקומי התפתחות החוזק של כל בטון, ועשינו סימולציה שלו באמצעות מודל מקובל, שנראה כאן במשוואה הזאת, כאשר החוזק כפונקציה של זמן ניתן לתיאור באמצעות שני פרמטרים במשוואה הזאת. FF שהוא החוזק הסופי, זאת אומרת החוזק של המערכת בזמן אינסופי. במקרה הנוכחי אנחנו רואים שזה אותו פלטו שמגיעים אליו בגיל של 90 יום, ומקדם של זמן או קבוע של זמן, טאו, שבעצם נותן לנו ביטוי לקצב של התפתחות החוזק. זאת אומרת, כל בטון אני יכול לאפיין אותו באמצעות שני המקדמים הללו, שנותנים לנו את עקום ההתפתחות של החוזק על ציר הזמן. ורק כדי לראות מה המשמעות שלהם, כאשר אנחנו מסתכלים, מתבוננים, מנתחים את המערכות שמכילות תוספים פוצולניים. אז לקחנו את קבועי הזמן ואת החוזק הסופי של המערכות עם אפר הפחם ועם המלען האינרטי, יחסית לבטון בקרה 230. ואם אנחנו מסתכלים על העקום בצד שמאל למעלה של קבוע הזמן, אנחנו רואים שקבועי הזמן נמוכים מאוד במערכת עם התוסף האינרטי אבן גיר 1001, 1002, וזה תוצאה של העובדה שהאפקט של אבן גיר הוא בעיקר אפקט מלען, בא לידי ביטוי בגיל מוקדם, אין שום ריאקציה כימית, ולכן קבוע הזמן שלו הוא מאוד נמוך, משפיע מהר מאוד. לעומת זאת, כל המדגמים האחרים, עם מדגמי האפר השונים, קבוע הזמן הרבה יותר גדול. מדוע? כי נדרש זמן כדי לקבל את האפקט הפוצולני שמתווסף על האפקט המלען. מעניין לציין לגבי כל צמד של מדגם אפר שעשוי מצמנט אחד ומצמנט 2, שקבוע הזמן של צמנט 2 יותר נמוך מאשר של צמנט 1. וזה אולי אינדיקציה לכך שבצמנט 2 או במערכת שמכילה צמנט 2 ואפר, יש לנו אפקט מלען שהוא בולט יותר, ולכן קבוע הזמן הוא קצר יותר.
כאשר אנחנו מסתכלים על החוזק הסופי היחסי, הגרף למטה מימין, אנחנו שוב רואים שהמדגמים עם המלען האינרטי 1001 ו-1002 הם נמוכים, זאת אומרת התוספת חוזק שלהם היא מוגבלת, מובן מאליו כי היא באה רק כתוצאה של אפקט מלען, אין את האפקט הכימי. לעומת זאת במדגמים עם אפר פחם, התוספת לחוזק הרבה יותר גבוהה, התוספת הגדולה יותר היא פונקציה של הריאקציה הכימית, הריאקציה הפוצולנית שבאה על ציר הזמן. מעניין לראות כאן שהחוזק הסופי במערכות עם צמנט 2 לא יותר נמוכות מאלה של צמנט 1. כלומר, כל השילוב הזה מראה שבעצם צמנט 2 או היעילות שאני יכול לקבל עם צמנט 2 לא בהכרח נמוכה יותר מצמנט 1. עכשיו אני יכול לקחת את כל המקדמים האלה עם המודלים האלה ולצרטט על ציר הזמן או לחשב על ציר הזמן את מקדם היעילות בבטון, את החוזק היחסי, כפי שאנחנו רואים כאן, ואנחנו רואים מגמות שמשתנות. אם אנחנו לוקחים בתור דוגמה את ה-BB פריים, את שני הקווים הסגולים העליונים, אנחנו רואים שהקו המקווקו, שהוא עם צמנט 2, יותר גבוה מהקו עם צמנט 1. אם אנחנו לוקחים את ללומה, את הקווים האדומים, אנחנו רואים היפוך של מגמה. בגיל צעיר, הקו המקווקו, דהיינו עם צמנט 2, יותר גבוה. בגיל מבוגר, הקו המלא עם צמנט 1 הוא היותר גבוה. כלומר, יש לנו כאן ביטוי מצוין לאינטראקציות ולשינוי שלהם על ציר הזמן, ואינדיקציה שמראה לנו שבאמצעות מודלים כאלה אנחנו יכולים לאפיין יפה את ההתנהגות של המערכות הללו. מה לגבי אפיון תכונות, קיים, חדירות לאוויר וספיגות קפילרית שנותנים לנו ביטוי או אינדיקציה טובה לצפי של הקיים של המערכות האלה. ונתחיל עם מקדם חדירות לאוויר. שתי עקומות, שני הברים בצד ימין, הם של המערכות האינרטיות, של המלען האינרטי. בצד שמאל, ארבעת הברים הם של מערכות הרפרנס. באמצע המערכות עם אפר פחם. אז אנחנו רואים שבאמצע המערכות עם אפר פחם, הנטייה שלהם להיות בעלות מקדמי חדירות, שהם יותר נמוכים ממדגמי הרפרנס. זאת אומרת, יש לנו שיפור בקיים במערכות הללו. לעומת זאת, במערכות עם האבן גיר, עם המלען האינרטי, החדירות יותר גבוהה, זאת אומרת, יש לנו שם פגיעה בקיים. מגמה דומה מתבררת כאשר אנחנו מסתכלים על מקדם הספיגות הקפילרית בגיל 28 ימים. המדגמים עם אפר נוטים להיות עם ערכים יותר נמוכים, זאת אומרת פחות חדירים מאשר מדגמי הרפרנס, אותם 4 שנמצאים בצד שמאל של הגרף. אוקיי, אנחנו מגיעים כעת לשלב האחרון של ההרצאה לגבי המסקנות. לגבי האקטיבציה, אנחנו רואים שהאקטיבציה כפי שניתן לה ביטוי כמותי בבדיקה התקנית, איננה מייצגת את מה שקורה בפועל בבטון. זאת אומרת, סימן שאלה ליעילות של הבדיקה התקנית ולצורך במציאת בדיקות אלטרנטיביות. יש להביא בחשבון באפיון של המערכות האלה ובהבנה של ההתנהגות שלהם, גם את אפקט המלען וגם את האפקט הפוצולני, וזה שונה ממערכת למערכת, וזה שונה בין בטונים ובין מלטים.
כפי שכבר אמרתי, הבדיקה התקנית של אקטיביות פוצולנית איננה מספקת לצורך חיזוי של ההתנהגות בבטון עצמו, והבדיקות החלופיות שיש לפתח אלה בדיקות שהתבססו על אפיון ישיר של אפר הפחם בבטון עצמו. מה לגבי סם 1 וסם 2, ההתנהגות של אפר פחם במערכות של סם 1 וסם 2? מה שראינו פה בצורה ברורה, הן במלטים והן בבטונים, שאין הבדל ברור בין מערכות עם סם 1 וסם 2, דהיינו מערכת עם סם 2 לא בהכרח יותר נחותה ממערכת עם סם 1 בהקשר של שפעול האפר שמוסיפים ישירות לתערובת, הן במלט והן בבטון. לאור זאת, יש מקום לבחון מחדש את ההנחיה שניתנת בתקן, שקובעת שמקדמי היעילות K, אותם מקדמי יעילות שנקבעים בשיטה של מנת מים אפקטיבית, צריכים להיות יותר נמוכים כאשר משתמשים בסם 2 לעומת סם 1. התקן מדבר על מקדם של 0.2 בסם 2 ו-0.4 בסם 1, ויש סימן שאלה מאוד ברור לגבי ההנחיה הזאת. מבחינה מעשית, וזו אולי הנקודה החשובה ביותר, השימוש בצמנטים מעורבים שמכילים 20% תוספים מינרליים, לא בהכרח פוגע ביעילות של אפר שמוסיפים אותו ישירות לבטון. זה חשוב מבחינת ההכנסה והרחבת השימוש בצמנטים מסוג שם 2. לגבי קיים, אנחנו מצאנו שבכל המערכות של אפר הפחם היה שיפור בקיים, כפי שבא לידי ביטוי בהקטנת החדירות. המסקנה הזאת היא חשובה, משום שכל הבדיקות פה בוצעו לאחר השפרה תקנית, שבה בעצם הטיפול במים במערכת הוא רק חלקי, רק בשבעת הימים הראשונית. והמשמעות היא שהקיים של הבטונים האלה עם אפר הפחם, גם כאשר אנחנו נותנים את אותה השפרה חלקית במים במעבדה, איננו פחות טוב מאשר בבטונים ללא אפר פחם. תודה על ההקשבה.